יבבבבה, כאן חמסים, תסתכלו איזה דברים מגניבים הבאתי לכם. יש פה את פופס הזה של סופרסל, אבל תסתכלו איזה דברים מגניבים. קוצור, אני כמו שאתם יודעים מהטיק טוק ומהזה, יש לי רק את זאתי, איך קוראים לה נכון? מהצעצוע של סיפור. כמובן, אף אחד לא הביא לי את זה חינם, אני קניתי את זה בכסף שלי, את המוצרים, ואז קיבלתי את הדמויות האלה בשופרסל. אבל בואו נפתח ונראה כמה דברים אני קיבלתי. וכמובן, כל מי שאסף את הסט הזה, ישר תשימו לייק ותרשמו למטה שאתם אספתם את כל 24 בובות, שאני יודע שבאמת יש 24, ולא עובדים עלינו שאחת חסרה, ותקנו מלא מלא דברים, ובאמת שאפשר לאסוף אותם, אוקיי? כמו שאתם יודעים, אפשר למשמש אותם. למה? כי... כי זהו, כי בגלל שזה נפוח. אז יאללה, בואו נפתח ונראה מי יש לי פה. מקווה שלא יהיו לו פה כפולים, חברים. אתם אוהבים, נכון? שאין כפולים? ו... פום! מי יש לי פה? וואו! יפה! זה אוניברסיטה למפלצות, חברים, נכון? יפה מאוד. איך קוראים לו? מי שיודע, תרשמו למטה בתגובות. אוקיי, יש אחת. בואו נפתח את השני. נו? פום! איזה קול, ו... מה זה עוד פעם הצעצוע של סיפור? נכון! יפה מאוד, זה המזלג הזה. יופי, כמובן, שם שלא תרשמו למטה בתגובות. יאללה, מוכנים? כאילו מתקתק את העניין, שיהיה סרט מעניין, ו... מי יוצאת לי פה? וואו, מה זה, נדיר או לא נדיר? למה היא שקופה? מי זאת? זאת אנה, חברים. למה היא שקופה? או שיש שקופים, גם לא שקופים. וואלה, מעניין, תרשמו למה תגובות אם יש שקופים. כי יש לי רק את זאתי, את אנה, מלשבור את הקרח, ויש לי את מצעצוע של סיפור, אבל גם שקופים. יופי, אז יש לי פה שלוש פתחנו. נו, מוכני? את זאת דווקא דווקא אפשר למשמש אותה. הלאה, בואו נפתח. שווה... מה אתם אומרים? כפול או כפול? מקווה שהיא לא כפול? לא, זה לא כפול. עוד שקוף, חברים, תסתכלו, מה זה? עוד שקופה מישהי שם, נכון? ו... מי זאת? מה זה? בל! חברים, זה בל. ממש נצצים בפנים, תסתכלו. וואי, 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 אם זה נדירה, כמובן תרשמו לי, או שאין פה כזה. אוקיי, יאללה, ו... דבר אחרון להיום, חברים, מוכנים? ברוכים הבאים לשלשול של חמסין. האם יש לי פה דמות כפולה או לא? מה אתם אומרים, יש או לא? בואו נפתח, תרשמו למטה בתגובות, תחשבו ו... דווקא על זה, זה ככה נהיה? אוקיי, נפתח אותו כך. ו... לא, זה לא כפול! ויש לי פה את... דק כזה. נמו, חברים, נראה לי, נכון? נמצא את נמו. כמובן, אם נגיע לנו למלא לקים וצביעות, אנחנו נעשה עוד סרטון על זה. אז יאללה, חברים, אהבתם סרטון? שימו לייק של מלאכים, תרשמו לערוץ אפילו פעמון, וכמובן, אל תשכחו לשתף את זה לחברים. ואנחנו נתראה במוצרים הבאים שהגיעו אליי. ביי ביי.